عزك الله الله سعدك يومين אחרי הטרגדיה הנוראה בבור המים בירושלים, אביו של הילד, קייס אבו רמלה, דורש תשובות מהרשויות. الفيديو الكاميرا بدي تاعت الجدار اللي هي بتجيب كل شيء. نشوف الولد شو السبب اللي نزله تحت. لانه الولد ما بقرب على المكومات زي هاي. גופתו של קייס נמצאה בשבת בבוקר בבור מים עמוק סמוך לביתו בשכונת בית חנינה. בתיעוד הזה שהגיע לידי כאן חדשות, נראה הילד מתהלך ליד הבור זמן קצר לפני שהוא מעד לתוכו. שלא יעשה לי דוואים עוד כמה ימים וסרוף אותה. אני רוצה את המסלמה שאני לא רואה את זה. תן לי לנוח. יותר מזה אני לא רוצה. אחר כך הממשלה היא כבר תעשה מה שהיא רוצה. היעדרותו של קייס יצרה חרושת שמועות אצל תושבי השכונה שחשבו שהוא נחטף בדומה למקרה של הנער מוחמד אבו חדר בשנת 2014. אביו של אבו חדר הגיע לנחם את המשפחה שרואה קשר בין שני המקרים. الولد ولا نقطة مي جوا جسمه هذا الشيء يعني شو بأكد لك انه الولد مش مدبوب بعدين في مدارس كثير حواليه انا شاكك انه مخنوق بعدين مش مدبوب لفي المشطره لتهانات של האב אין בסיס במשטרה חוקרים אם העירייה התרשלה בטיפול בבור שנתון בלב שכונת מגורים. המרכז הקהילתי של שכונת בית חנינה הזהירו אותם מפני המכשול, אולם העירייה לא ראתה לנכון לטפל בבניות שלהם. מדובר ברשלנות פושעת וזאת בלשון המעטה. בעקבות המוות הטרגי, העירייה החלה היום בעבודות גידור של הבור. עליית אורשלים מביאה ברזלים על המקום הזה, ושמה גם אנשים עכשיו שומרים, יעמדו שמה. עכשיו, לבני 30 שנה, 40 שנה, היום הם עשו את זה בדבר כזה. בשביל המשפחה האבלה, העבודות האלה הן בבחינת מעט מדי, ובוודאי מאוחר מדי.